מצלם ומעלה ליוטיוב. הנה הקטן. הנה הקטן. זהו, הנה קטן. אתם רואים פה קטן. עכשיו זה ירד. הקטן לא יהיה יותר. מצוין, לפני, ועכשיו אנחנו עוד מנסה אחרי. יופי. מצוין. מן הסתם. במיוחד שאתה שם כלור. הוא חייב להיות מאוד רטוב. כי יש אנשים שבאים, פתאום שמים את הכלור, ואז הכלור עושה ריאקציה כמו של שתן. צהוב. אם אתה שם את הכלור על, על בד יבש, אז הוא עושה אותו ממש צהוב. יופי, הנה, יצא. יצא הקטן, תחזיק, מצלם. זהו, יצא הקטן, שמתי לב שאיפה הוא קטן עגול. ופה היה קטן, והקטן פשוט יצא, ועכשיו זה נקי ויפה וחדש. ומי שאומר לכם שאי אפשר להוריד כתמים כתמשת ממזרון, הוא פשוט עצלן ואידיוט. כן אפשר להוריד, והנה ההוכחה. צודק?